שלום, כאן חדשות ישראל, איתי גלעד רוזינגר ומגי ג'י רוזינגר, ועכשיו לחדשות מישראל. היום אנחנו הולכים לבקר בג'וסף פרוג'קט אופנינג סרמוני, טקס פתיחת לג'וסף פרוג'קט. הם קיבלו מקום אחסון חדש לכל המוצרים שלהם, והם הולכים לפתוח היום בטקס פתיחה. הטקס מתקיים בשעה 5 היום. בזכות כל המתנדבים מארצות הברית, מטנסי, USA וגם מאירופה, המקום הזה מתקיים והטקס הזה מתקיים. ואנחנו רוצים להודות לכם מכל הלב על כל התרומות ועל זה שאתם מאפשרים לזה לקרות היום.